אתה תסיר את החולרה הזה מהבית שלי, אתה שומע? אני לא ישן בלילות, את הבריאות שלי אתה הורס. צעד אחד לתוך הגינה שלי ואני קורא למשטרה! כן, אמא. מה? ברגע זה ממש מזיין. מה הוא עשה? מה? על איזה גג? איפה אתם? 3 בנים הוא גידל. תחנת מנסר הוא הקים לנו פה. אסור לך להתרגז ככה. הוא בן מוות. אתה רוצה להרוג אותו? לא יותר הגיוני להרוס את האנטנה קודם? מה זה בן מוות? כמו בן זונה, אבל מת. אנטנה. הוא משגע את כולם עם האנטנה, יהושע, די. תוריד את האנטנה, זאת לפני שיהיה מאוחר מדי. אל תאיים עליי. שמעת? שמעת אותו? הוא איים עליי. זה מה שאתה רוצה? תינוק גרמני? מה גרמני? מה זה תינוק? דפוק? קרא לו שמעון, נשלח אותו לגולני, בסדר? מה זה הריח הזה? קטורת. מה פתאום קטורת? מה זה כנסייה? תקשיב לי טוב, אתה תלך, אתה תתחנן, אתה תתנצל. מה אתה שווה בכלל בלעדיה? אני רוצה שתקרא משהו שכתבתי. מתרגשת, אין לך מושג. רבאק, משפחה של דפוקים!